שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה. ההתכנסות שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה כל יום שני וחמישי כאן בזום. לפני שנתחיל את הפגישה שלנו היום, אני רוצה לספר לכם שביום רביעי ה-21 מינואר, זאת אומרת עוד 3.5 שבועות בערך, הזום הווירטואלי שלנו יאמר במפגש פנים אל פנים. ליאור, עידו ואני עורכים כנס ומזמינים אתכם לכנס שהתקיים באוניברסיטת חיפה. אנחנו הזמנו את כל דוברי עיניים עד עזה עד כה, זה בערך 100 דוברים ודוברות, וכמובן גם אתכם ואתכן המשתתפים הקבועים והמזדמנים שלנו בעיניים על עזה. עוד הערב נשלח save the date, הזמנה ראשונית, ובהמשך הזמנה מפורטת, אבל רשמו בפניכם את התאריך ה-21 בינואר. ולענייננו היום, שוב יורד גשם ומאות אלפים מתושבי עזה חיים בועלים מוצפים, מורעבים ורועדים מקור. העזתים תלויים לא רק בחסדי השמיים, אלא גם ובעיקר במדינת ישראל, זו שהמיטה עליהם את האסון הזה, וממשיכה אותו באמצעות שליטתה על העזרה ההומניטרית. קבלני הביצוע העיקריים של השליטה הזאת, כמו גם של ההרס וההשמדה, הם חיילי צה"ל. היום מתארח אצלנו פרופסור דוד אנוך, מומחה בפילוסופיה של המוסר, בפילוסופיה פוליטית ובפילוסופיה של המשפט מאוניברסיטה העברית ואוניברסיטת אוקספורד. הוא ידבר איתנו על מה היחס הראוי שלנו, או מה ראוי שיהיה היחס שלנו, החברה הישראלית, לחיילים שחוזרים מעזה וחוזרים אל עזה שוב ושוב, שהם גם מטאפורית הילדים של כולנו, כי אנחנו כחברה שלחנו אותם לשם, וגם פושעי מלחמה בפועל או בפוטנציה, גם כי אנחנו שלחנו אותם לשם. כנהוג אצלנו דוד ידבר במשך 8 דקות, ולאחר מכן נפתח את הדיון לשאלות באמצעות הצ'אט. תודה רבה דוד שהצטרפת אלינו היום, הבמה שלך. תודה איילת על ההזמנה ותודה לכולכם שבאתם. כמובן כשמדברים על חיילי צה"ל שחוזרים מעזה, שנטלו חלק במלחמה, אולי עדיין נטלים חלק, אז התמונה היא מורכבת ויש כל מיני מופעים, יש גם מופעים של גבורה ושל אצילות ושל הקרבה, כל הדברים האלה הם חלק מהתמונה, אבל אני לא אדבר עליהם היום. אני כן אניח לעומת זאת, שנעשו וגם נעשים, אולי בעיקר נעשו פשעי מלחמה, חלקם רציניים. והשאלה היא באמת על איך ראוי להתייחס לחיילים שביצעו פשעים כאלה. ההבחנה האינטואיטיבית הראשונה שאני מבקש להבחין כאן, היא ההבחנה בין מה שאפשר לקרוא לו פושעי מלחמה נלהבים, ופושעי מלחמה רגילים. פושעי מלחמה נלהבים הם כאלה שהלכו beyond the call of duty בכמה פשעי מלחמה הם ביצעו, אלה שרק חיכו להזדמנות לבצע, ויש לנו דיווחים על לא מעט כאלה, אלה הם נוראים מוסרית כמובן, אבל מהבחינות שיעניינו אותי היום, הם פחות מעניינים. אני אתעניין יותר במי שאני קורא להם פושעי מלחמה רגילים, שהם אולי פחות או יותר מי שפעלו לגמרי בשליחות המדינה, או מי שפעל לגמרי בשליחות מפקדיו, ולא מעבר לכך. כמובן ההבחנה הזאת כדרכן של הבחנות איננה נקייה, איננה מובנת מאליה, ודאי שיש מקרי גבול, אבל אני חושב שההבחנה הזאת בכל זאת תופסת. אפשר לתאר אנשים, אני מניח שכולנו מכירים אנשים שבמובהק נמצאים משני צידיה של ההבחנה הזאת. אני רוצה לציין ברקע איזה חשש מגזרי כאן, וזה שכל הבחנה כזאת היא בעצם הבחנה בין פושעי המלחמה שלנו לפושעי מלחמה אחרים. נקודה שהרבה אנשים מזכירים שבוודאי במלחמה הזאת חלק ניכר מהקורבנות רשום על שם אנשים מחיל אוויר או מחיל המודיעין, שאלה קשורים באופן סוציו-אקונומי די ברור עם רובד מסוים שהוא לא מאוד רחוק מהרובד של האקדמיה. אז אני חושב שהחשש הזה הוא חשש שהוא במקומו, אבל שוב, גם הוא לדעתי לא יכול להיות כל התמונה. בוודאי ההבחנה הזאת עדיין תופסת משהו, ואני אתרכז כאן רק בפושעי המלחמה הרגילים, או כמעט רק בהם. הנה עוד הבחנה, אני אציג אותה בהתחלה בלי קשר לעזה, אבל אתם תראו מיד איך היא כן קשורה. וזאת הבחנה כללית שמגיעה גם מפילוסופיה של משפט פלילי וגם מפילוסופיה של המוסר. זאת ההבחנה שמכונה הבחנה בין justification and excuse, מתורגם בדרך כלל, אני חושב, ההבחנה בין הצדקה לבין פטור, בין הגנות הצדקה להגנות פטור. אם תחשבו על פעולות שפסולות בדרך כלל, נאמר, שוב, אני כרגע מפשיט מההקשר המלחמתי.
פעולות שפסולות בדרך כלל, כמו למשל תקיפה של מישהו או הריגה של מישהו, יכולות להיות נסיבות קונקרטיות שבהן הפעולה הזאת, שהיא בדרך כלל פסולה, היא דווקא ראויה. המקרה של הגנה עצמית קלאסית, כשבד גאי תוקף גוד גאי וגוד גאי מתגונן באמצעות אלימות או הפעלת כוח כלפי בד גאי, זה מקרה שבו מה שאנחנו רוצים לומר זה שהפעולה הזאת, הריגתו של אדם, היא מוצדקת. היא לא רק משהו שאפשר לסלוח עליו, היא ממש מוצדקת, ודרך אחת לחשוב על זה היא לראות, אם הייתם שואלים את המשפט מראש, מה אתה מציע שאני אעשה במקרה כזה, המשפט היה אומר הרוג. אז יש מקרים שבהם טענות הגנה הן טענות מצדיקות. יש גם מקרים שבהם טענות הגנה לא מצדיקות פעולות, אבל הן כן מראות שמי שביצע את הפעולה קצת פחות אשם בגינן. לטענות כאלה אנחנו קוראים טענות של אקסקיוס או של פטור, תכף תהיינה דוגמאות. כאמור, עד כמה שאני יודע לפחות, ההבחנה הזאת מגיעה מתיאוריה של משפט פלילי, אבל ההבחנה הזאת היא הבחנה רחבה יותר, והיא בוודאי חלה גם במוסר. אז הנה דוגמה טריוויאלית, נאמר שמישהו מדבר לא כל כך יפה בערב לבני ביתו. אז אנחנו חושבים שזה לא מוצדק, ואולי גם נאשים אותו על כך, ונאמר שאז אנחנו מגלים שהיה לו יום קשה במיוחד בעבודה. ברור שהעובדה הזאת איננה מצדיקה את האופן שבו הוא פעל. אם הייתם שואלים מראש את היועץ המוצרי שלכם, אולי היה אומר, נו, אם היה לך יום קשה בעבודה, אז זה אחלה לדבר באופן חסר סבלנות לבני ביתך. ברור שלא. אבל בכל זאת מאוד טבעי לחשוב שיש משהו בטענה הזאת שפותר לפחות חלקית מאשמה. אנחנו ניטה להאשים מישהו פחות אם יש נסיבות מקלות מהסוג הזה, גם מבחינה מוסרית. ההבחנה הזאת היא חשובה בהקשרים רבים, כי היא מאפשרת לנו להיות די נוקשים כשזה מגיע להצדקה. זה לא מצדיק את הפעולה בכלל. ובכל זאת להיות די סלחניים כשזה מגיע לפטור, למידת האשמה הרלוונטית. למשל, אני חושב, זה לא מובן מאליו, זה שנוי במחלוקת, אבל אני חושב שככל שיותר קשה לפעול כראוי, כך פעולה פסולה מביאה איתה פחות אשמה. היא עדיין פסולה, זה שקשה זה לא מצדיק, אבל היא מביאה איתה פחות אשמה. אני חוזר לענייננו, עכשיו אני שואל מה היחס הנכון של המדינה לחיילים שחוזרים מעזה. כלומר, תחת ההנחה שהמדינה אי פעם תתעורר ותבין את הדברים שנעשו, וכולל עד כמה קשה ואולי אי אפשר להצדיק הרבה מפשעי המלחמה, כולל מפשעי המלחמה הרגילים, לא רק הנלהבים. אבל גם אם אי אפשר להצדיק אותם, לעתים קרובות אפשר לפתור בגינם לפחות במידה מסוימת. כלומר, אפשר לטעון בו זמנית את הטענות הבאות. מה שהיה ראוי לעשות זה לסרב. אבל זה לא קל לסרב. למעשה, זה מאוד מאוד קשה. להרבה מאוד אנשים זה מאוד מאוד קשה. יש כמובן ספקטרום רחב של פעולות שאפשר לחשוב עליהן כעל סירוב, אבל כולן קשות מאוד, לעתים קשות כמעט עד כדי אי היתכנות לאנשים רבים. ואם זה נכון, מה שאמרתי קודם, ככל שיותר קשה לפעול נכון, כך יש פחות אשמה בגין פעולה פסולה, זה מאפשר לנו פטור חלקי לפחות לגבי חלק מפושעי המלחמה הרגילים, וצריך להודות על האמת, בהקשרים מסוימים אולי אפילו מעבר לכך. אני רוצה להדגיש שוב, פטור כאן הוא פטור חלקי, לאו דווקא פטור מלא. בנוסף לכך, כשמדובר במדינה, יש בעיה שמכונה בספרות היום בעיה של סטנדינג, אולי צריך לתרגם את זה כבעיה של מעמד. המדינה אינה בפוזיציה להאשים אנשים, בוודאי לא על פשעי מלחמה רגילים. אולי על פשעי מלחמה נלהבים, כן, גם לא בטוח. אבל על פשעי מלחמה רגילים, המדינה לא בפוזיציה להאשים, משום שהיא שלחה את האנשים שנעשו בעצם בשמה. יכול להיות שיש כאן, אני קצת מזדרז, יכול להיות שיש מקום לפרוצדורות חלופיות, בסגנון ועדות אמת ופיוס, אולי עניין לפעם אחר. עוד משהו שחל על המדינה באופן קריטי, זה החובה להבטיח דרך חזרה. פושעי המלחמה הרגילים, אף שפשעו, היה עליהם לסרב, אני לא מצדיק. בכל זאת, לא עשו את הפעולות האלה מיוזמתם, או לטובתם האישית. הם נשלחו על ידי המדינה במידה מסוימת על ידי, וזה אומר שהמדינה חייבת לאפשר להם דרך חזרה לחיים פחות או יותר נורמליים. יש לזה גם חשיבות אינסטרומנטלית, הסיכוי לשפיות במדינה הזאת ירד אם לא נאפשר לאנשים האלה. שוב, מדובר על המונים בכל שדרות החיים. אבל מעבר לחשיבות אינסטרומנטלית כזאת, יש כאן גם חשיבות פשוט של מה שאנחנו חייבים לאנשים ששלחנו אותם, גם לפעולות נוראיות שהיה מן הראוי שהם יסרבו להם. שזה חשיבות מבחינת שירותי רווחה, ואולי אף מעבר. אבל הנה הנקודה שאני רוצה לסיים איתה.
עזבו רגע את המדינה, מה איתנו? מה עם אנשים כמון? אני לא פועל בשם המדינה. איך אני צריך להתייחס לאנשים שחוזרים, איך את או אתה צריכים להתייחס? אז ראשית, אני חושב שטענות פטור חלות גם במערכות יחסים בין אישיות, כמו הדוגמה לגבי מי שמדבר בחוסר נימוס אלייך כשהוא חוזר הביתה, ואת מגלה שהיה לו יום קשה במיוחד בעבודה. טענות פטור חלות גם בתוך מערכות יחסים בין אישיות, זה לא רק עניין משפטי או מוסדי. אני חושב שגם המחשבה על החובה לאפשר לאנשים דרך חזרה, חלה גם במערכות יחסים בין אישיות. והשאלה מה כרוך בחובה לאפשר לאנשים דרך חזרה בתוך מערכות יחסים בין אישיות, היא שאלה מאוד מעניינת, לא ברור לי מה התשובה לא בדיוק, אני די בטוח שאין עליה תשובה כללית. אני חושב שהתשובה שיש עליה תהיה מאוד מאוד תלויה בניואנסים של מערכת היחסים הרלוונטית, ואולי בנסיבות נוספות. ברור שהחובה לאפשר לאנשים דרך חזרה היא לא רק עניין מטריאלי, זה לא רק עניין של משאבים, זה לא רק עניין של לדאוג להם לשיעורי השלמה באוניברסיטה, למרות שזה גם זה. יכול להיות שזה קשור גם באפשרות להירפא מוסרית ככל האפשר, ולרפא מערכות יחסים. ואולי זה גם קשור בנקודה שעימה אני מסיים. אני חושב שהשאלה הבאמת קשה לגבי כיצד ראוי לנהוג באנשים שביצעו פשעי מלחמה כאלה, השאלה הבאמת קשה היא על מערכות יחסים קרובות, היא על אהבה. כשאתה אוהב מישהו, כשאת אוהבת מישהו שחזר וביצע פשעים כאלה, מה היחס הראוי שם? בשביל זה צריך לחשוב יותר על אהבה. אני לא בטוח שאני יודע בדיוק מה לומר. אני נוטה להיות סלחן כאן, אני נוטה לחשוב שוב שלאנשים במקרים כאלה מגיעה דרך חזרה, אבל איך בדיוק לעשות את זה ועד כמה, ומה החריגים שבהם אין זה מן הראוי לעשות את זה, אני באמת לא יודע מה לומר על זה. אני אסיים כאן. איילת, אני חושב שאת עדיין על מיוט. תודה, דוד. תודה רבה על ההרצאה הבאמת מעוררת מחשבה ושגם באמת מציבה כל כך הרבה שאלות. יש לנו כאן כבר שאלה של עידו, שאומר, תודה שעשית סדר בסוגיית היחס לחיילים שלקחו חלק במלחמה הנפשעת שישראל ניהלה בעזה. האם תוכל להגיד כמה מילים על ההשלכות של הטיפולוגיה שעשית לגבי ההתנהגות בעתיד, לא רק בעבר? כלומר, האם ניתן יהיה לדעתך לגלות את אותו סוג של סלחנות שאתה מציע כלפי אלה שעשו זאת בעבר, כמו לאלה שיעשו פשעים עוד בעתיד? אני לא חושב שמשהו במה שאמרתי תלוי בנקודת הזמן המדויקת. כלומר, אני חושב שלמשל, ההבחנה בין הצדקה לפטור לא תלויה אם הפעולה הייתה בעבר או בעתיד. גם המחשבה שככל שקשה יותר לפעול נכון, כך פעולה פסולה מביאה איתה פחות אשמה, גם המחשבה הזאת ניטרלית בין עבר לעתיד. לכן, על פניו, כל מה שאמרתי על העבר חל גם על העתיד. יש כאן שאלות משניות שאפשר לשאול, אני לא יודע אם לכך התכוונת עידו, אבל אפשר לשאול שאלות למשל על תמריצים ועל ניצול לרעה. אפשר לשאול על האם יכול להיות שאנחנו, אם נהיה סלחנים מדי, נעודד את זה שאנשים לא ייקחו מספיק ברצינות את האופציה של סרבנות בפשע המלחמה הבא. אני לא יודע, אז קודם כל כן, נכון, זה שיקול שצריך גם אותו איכשהו להכניס במערך השיקולים. אני אזכיר כאן שני סייגים. אחד, מערכתית, אני לא יודע כמה זה משמעותי. כי יש כל כך הרבה שיקולים, כל כך הרבה מוטיבציות שכבר נכנסות לחייל שברצינות, או חיילת, אבל בדרך כלל חייל, שברצינות מתלבט לגבי סירוב. אני לא יודע כמה, אם נפעל קצת יותר כך או קצת אחרת, אני לא יודע כמה זה באמת ישנה. אבל יכול להיות. והנקודה השנייה היא יותר עמוקה ומעניינת, אני חושב. כשמדובר על אהבה, כשמדובר על מערכות יחסים קרובות ומישהו שאתה אוהב, הדיבור על תמריצים נשמע פשוט out of place. השאלה היא מה מגיע לו, לא אילו תמריצים יהיו בהמשך. ואז אני חושב שהרבה פעמים בתוך מערכות יחסים קרובות זה לגיטימי, זה אפילו ראוי להנמיך מבט ולהסתכל רק על המקרה שבפניך, לא על הרבה מקרים אחרים. אוקיי, יש לנו פה הרבה מאוד שאלות. שואלת טלי ביטן, דיברת על הצורך בסליחה, אבל האם לא צריך שאדם יכיר בפשע, אדם שפשע יכיר בכך שהוא פשע לפני שאפשר לסלוח? ואז אני
רוצה להרחיב את זה שטלי שואלת ברמה האישית, אבל אולי גם להרחיב את זה ברמה של החברה. זאת אומרת, האם חברה לא צריכה להכיר בג'נוסייד, בפשעי מלחמה, במה שזה, לפני שהיא יכולה גם לסלוח לאלה, זאת אומרת, כאילו יש איזה שלב של הכרה בפשע, גם ברמה האישית וגם ברמה הקולקטיבית, שנראה לה, ואני חושבת גם לי, שהוא הכרחי כאן. אני, אני לא חושב שזה הכרחי. אני חושב שזה לעיתים קרובות חלק מרכזי בסיפור. אפילו בתוך מערכות יחסים קרובות אני לא חושב שזה הכרחי. יש אכן מקרה, וגם הספרות על סליחה מדברת לפעמים על הצורך בהכרה, התנצלות וכו'. אבל אני לא חושב שימי לב שאם אנחנו לוקחים את זה באופן מילולי, אז נובע מזה שהפשע היחיד שאי אפשר לסלוח עליו זה חוסר ההכרה בפשעים או משהו כזה, כן? אני לא חושב שהפשע הזה הוא עד כדי כך חמור. אנחנו מוכנים לסלוח על המון דברים. אני חושב שבמערכות יחסים קרובות אנחנו לעתים סולחים לאנשים על זה שהם לא טובים בלקחת אחריות על העוולות שהם עשו. אז אני לא חושב שזה תנאי הכרחי, זה יותר מורכב מזה. יתרה מזאת, אני חושב שהדיבור על הכרה בפשע הוא דיבור שמזמין הבנה דיכוטומית, אבל אני לא חושב שהחיים שלנו הם כאלה. יש הכרה מלאה שכרוכה בהתנצלות מפורשת, כתיבת מאמר שמסביר איפה טעיתי, קריאת ברך ובקשת סליחה. אבל אפשר להכיר באופן חלקי, ואפשר להכיר בכל מיני דרכים. המחשבה על פציעה מוסרית שמדברים עליה הרבה בימינו, לעתים קרובות פציעה מוסרית היא דרך להכיר בכך שנעשה משהו רע, גם אם לא הדרך המלאה. אז אני חושב שאנחנו, בעוד שחשוב לצרכים רבים להכיר במה שנעשה, אני לא חושב שזה תנאי הכרחי לאפשורה של הדרך חזרה, לפחות לא תמיד. שואל יובל, ואני אולי אשלב את זה, כיוון שיש לנו הרבה שאלות, אני אשלב את השאלה שלו עם עוד שאלות, לגבי מחקרים בנושא מקרי מלחמה בעבר, או באילו מצבים או מקרי מלחמה בעבר או בהווה התייחסו לדברים האלה. ואת זה אפשר לחבר לשאלה של הלל, שאומר, נראה שאתה מציג את המצב הקיים ממילא, נכון? זאת אומרת, בסופו של דבר עמים סלחנים לפושעים, שקמו מקרבם נגד אחרים, וסלחנים במיוחד לאהוביהם. אז אני אשאיר את זה ככה, ואז אני אשאל, ואז נמשיך. אז התשובה הכנה ליובל זה שאני לא יודע מספיק, אני לא עושה היסטוריה. התשובה להלל היא שיש בזה משהו, אבל זה לא כל הסיפור. השאלה שלי היא שאלה נורמטיבית, כיצד ראוי להגיב במקרים כאלה. אני חושב שמה שהלל רומז שם זה שאני לא מאוד התרחקתי בטענה הנורמטיבית שלי מתיאור של מה שקורה בפועל, מה שיכול, תלוי בטמפרמנט שלך, זה יכול לגרום לך לחשוב שהטענה הנורמטיבית היא סבירה, או שזה יכול לחשוב שלא, שהיא יותר מדי מתחשבת בנסיבות המורכבות. אבל אני לא יודע איך עמים נוהגים, אחת השאלות שצריך לשאול כאן זה באיזה שלב. כשהלאום הרלוונטי עדיין משוכנע שהוא צדק בכל ושאין חפים מפשע בעזה, אז בכלל אין מה לדבר על סלחנות, הלאום שם. השאלה עד כמה בסלחנות לאומים נוהגים אחרי הכרה בפשעים היא שאלה יותר מעניינת. אני נוטה לחשוב שגם כאן אתה צודק, לפחות במידה רבה. השאלה שמטרידה אותי יותר, כפי שאפשר היה להבין, היא השאלה הבין אישית. ושם אני לא יודע להגיד מה קורה בפועל. אני מניח שמה שקורה בפועל נורא נורא מורכב. קובי מכניס פה עוד אלמנט שגם עליו אני רציתי לשאול. הוא כותב, האם ייתכן שעמדתך על חובת המדינה ואנשים לאפשר דרך חזרה, מניחה איזו הנחת יסוד שכולנו לכאורה שייכים ללאום של מי שביצע את העבירות. אתה חושב שאפשר לשכנע באותו אופן אזרח פלסטיני, בין אם פלסטיני אזרח ישראל או פלסטיני נגיד מעזה או מהגדה, לאפשר לפושעים דרך חזרה? זאת אומרת, האם עצם ההגדרה של מי פה סולח למי, מניח איזשהו לאום כלשהו, או מניח איזו סקטוריאליות, שאולי יכולה גם למנוע איזשהו עתיד. השאלה את מי אפשר לשכנע במה היא שאלה פסיכולוגית בחלקה, ואז צריך מומחיות אחרת. אני
כן, ברור שגורמים מהסוג הזה משפיעים על היכולת לשכנע, אבל שוב, הדיון שלי הוא בעיקרו דיון נורמטיבי. בדוגמה הבוהקת, מעניינת, בולטת, גם בעייתית, של ועדות האמת והפיוס בדרום אפריקה, הניסיון היה לשכנע מעבר לקווים. אבל שם גם באמת הייתה הכרה מסוג הרבה יותר חזק ומפורש, והיו עוד נסיבות, הייתה מהפכה, היו עוד נסיבות שאולי הן רלוונטיות שם. אבל אפשר כמובן לשאול שאלות רבות. אפשר לשאול איך אפשר לשקם מערכת יחסים סבירה כלשהי בין פלסטינים רבים לישראלים רבים. שאלה חשובה כמובן, אבל זאת לא הייתה השאלה שלי. השאלה שלי היא באמת שאלה, חישבו על זה בעיקר, שוב, אני מניח שאני לא מיוחד מהבחינה הזאת. במעגל, אם לא הראשון, אז השני שלי, יש כמובן אנשים שנטלו חלק במאמץ המלחמתי בשנתיים האחרונות. אני בטוח שחלקם עשו דברים פנטסטיים, וחלקם עשו דברים נוראים, וחלקם עשו גם וגם, לפעמים באותו יום. והשאלה המטרידה היא איך הדברים האלה, אם בכלל צריכים להשפיע על היחס שלנו, זה שיש עוד שאלות מטרידות, זה נכון. טוב, נדמה לי שאנחנו רק התחלנו את הדיון הזה, אבל הזמן שלנו נגמר, ואני מקווה שנוכל להמשיך אותו בהזדמנות אחרת. אני רוצה מאוד להודות לך, דוד, על שפתחת פה כל כך הרבה שאלות קשות וסבוכות, ושאנחנו צריכים להתחיל להתמודד איתם. נראה לי שזה חלק ממה שאנחנו מנסות לעשות כאן בעיניים על עזה. ואכן ביום חמישי אנחנו נארח כאן בהרצאה הראשונה של שנת 2026, נארח את דוקטור אילת מעוז מהחוג לקרימינולוגיה אצלנו באוניברסיטת חיפה. היא חוקרת את תופעת הפשיעה המאורגנת בחברה הערבית והאופן שבו היא קשורה למדיניות ניהול הסכסוך. אז אנחנו נהיה פה ביום חמישי בעיניים על עזה. תודה דוד שכך סגרנו את 2025, את ההרצאות של עיניים על עזה ב-2025, בשאלות של הכרה ושל סליחה ושל צדק והצדקה, ואנחנו נמשיך את כל זה גם בשנה הבאה. תודה רבה לכולם, תודה, איילת, תודה יהיה לכם. יותר טוב ב-2026. ייתן.